אני מתכבד לפתוח את טקס יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה תשע"ג. אני מזמין את הקהל לעמוד להוראת דגל הלאום לחצי התורן על ידי קצין ודגלנים מהפנימיה הצבאית שליד בית הספר הריאלי. מר עמוס שפירא, נשיא האוניברסיטה, חברי הנהלת האוניברסיטה, מר יוסי מזרחי, יו"ר אגודת הסטודנטים, תת אלוף חסון חסון, המזכיר הצבאי לנשיא המדינה, מר יעקב זעירה, יו"ר הארגון יד לבנים חיפה, מר עמל נסר אלדין, יו"ר יד לבנים הדרוזים, בני המשפחות השכולות מקרב קהילת האוניברסיטה, חברי הסגל האקדמי והמנהלי, סטודנטים יקרים, אורחים, קהל נכבד. עם ישראל מרכין היום את ראשו ומתייחד עם זכרם של 23,085 חללי מערכות ישראל ו-2,493 חללי פעולות האיבה. היום נאמץ אל ליבנו את משפחת השכול, ויחד עמם ננצור את זכר יקיריהם למען עצמאותנו. יהי זכרם ברוך. תן לי חלקי בימת מחשקך, אולי אעול לי מעט. אם תפרוק על כתפיי את עולך מעליך, Thank you.
תודה להרכב הסטודנטים שביצעו את השיר אם תיתן לי חלקי שכתבה לאה גולדברג והלחינה מיכל גולן חברת הסגל המנהלי של בית הספר לאומנויות מהחוג למוזיקה אסף אלוש גיטרה גיל שטיינברג פסנתר נועה לייבוביץ' קלרינט גולן תוהר כלי הקשה ושירה יערה אולצ'יק מהחוג לפסיכולוגיה אני מזמין את מר עמוס שפירא, נשיא אוניברסיטה, לשאת דברים בשם הנהלת האוניברסיטה. חברי הנהלת האוניברסיטה, האלוף חסון חסון, המזכיר הצבאי של נשיא המדינה, משפחות שכולות, חברי קהילת האוניברסיטה. התכנסנו כאן היום לזכרם של 25,578 חללי מערכות ישראל, חללי פעולת האיבה, לנו, להם אנו חייבים חוב גדול, וללא הקורבן שלהם לא היינו יכולים לעמוד כאן היום. אקרא ברשותכם בית משירו של אהוד מנור, זיכרונו לברכה, לזכרו של אחיו הצעיר יהודה, שנפל בקרבות מלחמת ההתשה, והוא בן 19 בלבד. אחי הצעיר יהודה, האם אתה שומע? האם אתה יודע? כל חבריך הטובים נושאים דמותך עמם ובכל הטנקים על קווי הגבול אתה נמצא איתם, אחי הטוב. אני זוכר את שתי עיניך ואין פותרות חידה ובני הרך יפה כמוך בשמך לא אקרא יהודה. 84 חללים שכלה קהילת אוניברסיטת חיפה מבין עובדיה והסטודנטים שלה. 84 חללים שדמותם נישא עמנו כל יום. אתם בני משפחות שכולות יקרים תהיו תמיד חלק מאיתנו וחלק מתי נפרד ממשפחת אוניברסיטת חיפה. אנו מחבקים אתכם היום יותר מכל יום אחר, קרוב אל ליבנו בהבטחה שלעולם לא נשכח את יקיריכם. אני דור שישי בארץ ישראל למתיישבים בגליל, ששמי נקרא על שמו של בן משפחה שנהרג במלחמת יום העצמאות, שחיו בחבל ארץ זה מתוך רצון להפוך אותו לפורח ומסגשג לטובת כל תושביה ללא הבדל דת, גזע ומין. שבעת נכדיי הם כבר בני הדור השמיני שנולדו במדינת ישראל. אני בטוח שאבותיי לא העלו על דעתם שגם אנחנו עוד נלך לצבא, נשלח את בנינו להילחם על עתידה של הארץ ונדאג לעתיד נכדינו בתקווה שאולי רק אולי הם כבר ימלאו את חזונו של הנביא ויוכלו לחטט חרבותיהם לעיתים ואת חניתותיהם למזמרות. מדינת ישראל נקנית בייסורים רבים למרבה הצער ואין זו קלישאה. ולכן זוהי חובתנו העליונה להבטיח כי הנופלים לא נפלו חינם. עלינו לעמול על בניית הארץ על פיתוחה וסגסוגה, חובה עלינו לשמור על החזון המוסרי העליון שלקחנו על עצמנו בגאווה ושחלק לא מבוטל מהחללים נפלו לאורו. מחר נציין את יום העצמאות, את יום תקומתו של העם ועצמאותו. זוהי החובה הגדולה של כל אחד ואחת מאיתנו פה באוניברסיטת חיפה, וזוהי חובתה של האוניברסיטה בתור מוסד להנציח את קומתה של מדינת ישראל. למוסדות רבים תפקידים שונים בהנצחת קומתנו.
לממשלת ישראל, למערכת המשפט, לצה"ל ולעוד רבים אחרים. תפקידנו במערכת ההשכלה הגבוהה הוא חשוב לא פחות. ברמה המעשית, ללא מערכת ההשכלה הגבוהה לא היינו מפתחים את כיפת הברזל ואת תרופת הקופקסון ואת חקר הים אצלנו פה באוניברסיטה. ללא מערכת ההשכלה הגבוהה לא היינו הופכים למדינה שבה תעשיית ההייטק פורחת, מדינה שחברות הטכנולוגיה שלה הן שחקניות מרכזיות בשוק הבינלאומי ושהפיתוחים המדעיים שלה מבוקשים בכל העולם. אולם תפקידנו גדול הרבה יותר. תפקידנו החשוב והמרכזי הוא בעיצובו של המשאב החשוב ביותר שיש לנו, המשאב האנושי. תפקידנו להכשיר דור אחרי דור של אנשים חושבים, של אנשים מוסריים, של אנשים איכותיים, של אנשים שיאהבו את המדינה והחברה בה הם חיים, ושיהיו מוכנים להילחם על דמותה, וכשצריך גם עליה. תפקידנו לתרום ליצירת מכנה משותף בין כל קבוצות האוכלוסייה ולהקטנת פערים חברתיים, להבטיח שלא רק נוכל לחיות במדינה הזו, אלא שתהיה סיבה מדוע לחיות דווקא פה. בוגרי האוניברסיטאות הם עמוד השדרה של החברה הישראלית, הם אלה שיניעו את גלגלי הכלכלה, את עולם הרוח והתרבות, והם אלה שיהוו את המנהיגות של ישראל. ההון האנושי שלנו הוא היתרון היחסי שיש לנו על העולם, וחובתנו להמשיך להשקיע בו. בזכות המחקר וההוראה המצטיינים שלנו, אנו תורמים תרומה משמעותית וחשובה לתקומתה של מדינת ישראל, ועוזרים למלא את ההבטחה שהבטחנו לאלה שנתנו את חייהם למעננו. מותכם לא היה לחינם. מחר עם כניסת יום העצמאות נחגוג את תקומתה של מדינת ישראל. עד אז נרכין כולנו ראש ונעלה על נס את זכרם של הנופלים שעל מורשתם התחייבנו להגן. תודה לנשיא שפירא. אני מזמין אתה את יו"ר אגודת הסטודנטים מר יוסי מזרחי לשאת דברים בשם ציבור הסטודנטים באוניברסיטה. מר עמוס שפירא, נשיא האוניברסיטה, פרופסור דוד פרג'י, רקטור האוניברסיטה, מר ברוך מרזן, סגן נשיא למינהל ומנכ"ל האוניברסיטה, חברי הנהלה יקרים, תת אלוף חסון חסון, המזכיר הצבאי לנשיא המדינה, מר יעקב זעיר, היושב ראש ארגון יד לבנים, בני המשפחות השכולות מקרב קהילת האוניברסיטה, חברי הסגל, סטודנטים יקרים, אורחים, קהל נכבד. קוראים לי יוסף, יוסף חיים. יוסף על שמו של דודי שנפל במלחמת יום הכיפורים. יוסף היה לוחם בחיל השריון, נפל בקרב המכריע ביום השלישי ללחימה לבלימת התקפת הסורים באזור שמצפון עמק הבכא. קרב אשר הסתיים בעדיפת הכוחות הסורים והשמדתם ביום התשיעי באוקטובר 1973. אני נושא את שמו של יוסף בגאווה, קוראים לי יוסף חיים, חיים כדי לממש את צוואתו. אדם יודע שקיצו קרב, יודע, ויש לו חשק לצעוק שידע כל העולם, ויש לו חשק לבול חרש, בדממה חשוכה העיקר שהיה. סגן רמי אברהם זוסמן נפל בשנת 1974 כשפלוגתו פצצה על ידי הכוחות הסורים, בן 21 במותו. היום מתייחדת האומה כולה, משפחה שכולה גדולה אחת, עם זכרם של עשרות אלפי חללי צבא ההגנה לישראל, כוחות הביטחון ונפגעי פעולות האיבה. היום הוא יום של אלפי אהובים שאינם. היום אנו מתייחדים, עומדים דום, שותקים ומרכינים ראש על אלפי הנשמות שקולם נדם. בתקופה זו, שבה אנו זוכרים תשואה ותקומה, אנו מצדיעים להקרבתם של בני ובנות ישראל, למען המשך קיומה והבטחת חיינו. 120 שניות של שקט, שתי דקות בלי סמארטפון, בלי הודעות וואטסאפ, ובעיקר עם צליל צורם אחד, שמצמרר ומסמרר את גופנו. 120 שניות בהם אנו מרגישים
את כל נימי נפשנו. נזכור וניגע במקום צורם וכואב בליבנו, מקום השמור לאלפי משפחות שכולות, שמאז אובדנן כל יום בשנה הוא יום של זיכרון, כל יום בשנה הוא יום של חסר. המחיר הקשה שאנו, המשפחות השכולות, כואבים יום יום, אינו נתפס ונסבל. אין מילים היכולות לנחם את אובדננו. היום מדינת ישראל כולה עוטפת אותנו. היום וכל יום כולנו לב אחד. הנופלים נלחמו למען חלום משותף, עתיד טוב ובטוח למדינת ישראל. הם השאירו לנו צוואה, אם בפיסת זיכרון, שיר, סיפור או מנגינה. צוואתם, שימרו על ארצנו, אנו מצווים לכם חיים. עוד לא שקטה הארץ, עוד לא גר לו זאב עם כבש, עוד לא עשה הוא אשר במרומיו שלום על פני האדמה. עדיין נכונו לנו ימים קשים, עימותים, אויבים, ימי שבר ומשלחות רעים. לצערנו, עצמאותנו במולדתנו עדיין נקנית בייסורים. ואולם, חרף כל זאת, אני פונה אל כולנו. עלינו ביחד כסטודנטים וצעירים לעשות כל שביכולתנו למען שמירה על ביטחוננו ועל חתירה לשלום. למען סגסוג המדינה, כל אחד מאיתנו יכול לממש את צוואתם. מכובדיי, חובתנו כלפי הנופלים לא יכולה להסתכם בזיכרון בלבד. עלינו לשמור, לכבד ולפעול למען המשכיות ערכי הכבוד, אהבת הזולת, אהבת הארץ והדמוקרטיה שעליהם נפלו. הילד ציוני וגילי לייבר כתבו, החיים קדושים על פני האדמה. עוברי אורח של החיים, לא דם תספוג האדמה הזאת, היא רק רוצה לתת חיים. הלוואי ולא יישא עוד גוי אל גוי חרב, הלוואי שלא נדע עוד מלחמה. יהי זכר הנופלים ברוך, תהה מנוחתם עדן. תודה יוסי. יהודה מיכאי כתב, הגן שנשתל לזכר נער שנפל במלחמה, התחיל להיות דומה לו. כפי שהיה לפני 28 שנים, יותר ויותר דומה לו כל שנה. הוריו הסכנים באים הנה, כמעט יום יום, לשבת בו על ספסל ולהסתכל בו. אתר הזיכרון של האוניברסיטה תוכנן על ידי הארכיטקט והאומן ברוך ברוך, וגם הוא נהיה דומה מדי יום לחברה הישראלית ולמרקם החברתי של הקמפוס. כל צומת ברשת מסמל אירוע וממוקמת בו אבן או צמח. האבנים הובאו ממקומות שונים בארץ, אך כולן מצויות באותו מפלס כביטוי למפגש בין אוכלוסיות שונות. העצים השונים הם ביטוי לפלורליזם, המשכיות, פוריות וצמיחה. רשת הריבועים המתפרסת על פני השטח היא ביטוי לחיפוש המדע וההשכלה הנאורה, לסדר הסמוי והגלוי שבכאוס ולחופש המחשבה. אני מזמין עתה את משבר הכבוד של אגודת הסטודנטים, מלווה על ידי חיילים מתוכנית חבצלות, לתפוס את מקומו. סרן שלמה אופק היה קצין חשמל על הצוללת הכי דקר. בינואר 1968 יצא הצוללת מחופי בריטניה לכיוון ישראל, ובמהלך המסע נותק עמה הקשר. 31 שנים אחר כך נמצאה
במסלול ההפלגה כ-400 קילומטר מנמל חיפה. להדלקת המשואה אני מזמין את בנו של שלמה, ארז אופק מהמעמקים, בליווי אור מורדו, סטודנט בחוג לתקשורת ומדעי המדינה של האוניברסיטה. אני מבקש מן הקהל לעמוד להדלקת המשואה. הקהל מתפגש להמשיך לעמוד לקריאת יזכור על ידי הסטודנט עמיחי איבגי מהחוג לכלכלה. יזכור. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו, הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא ההגנה לישראל וכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם ואנשי קהילות המודיעין, הביטחון, המשטרה ושירות בתי הסוהר אשר חירפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל. וכל מי שנרצחו בארץ ומחוצה לה בידי מרצחים מארגוני הטרור. יזכור ישראל ויתברך בזרעו ויאבל על זיו העלומים וחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש של הנספים במערכה הכבדה. יהיו חיילי מערכות ישראל עטורי הניצחון חתומים בלב ישראל לדור דור. אפשר לשבת. אני מזמין עתה את מר יעקב זעירה, יו"ר הארגון יד לבנים חיפה, לשאת את דברו. מכובדיי כולם, משפחות יקרות, יום הזיכרון הממלכתי לחללי מערכות ישראל הוא ביטוי מזערי אך נשגב להוקרתה ולהערכתה של המדינה לפועלם של יקרינו בקיום המדינה. ביום זה מכירה המדינה במחויבותה כלפינו המשפחות וכלפי יקרינו אשר נפלו תוך כדי מילוי משימתם שהוטלה עליהם בחוק. וכך כתב לנו בזמנו שר הביטחון: אין שיעור לחוב הכבד שחייבים כולנו אזרחי ישראל לדורותיהם לנופלים בחזית ביטחוננו. חוב זה אינו נפרע בהתייחדות ממלכתית ובהצהרות יום הזיכרון. הוא שריר וקיים כל ימות השנה ותובע מענה ומעשים להבטיח את קיומה וביטחונה של מדינת ישראל, לבנות בה חברה ותרבות הראויות לגודל קורבנם של יקרינו אשר נתנו למענה את כל אשר יכלו לתת עד כלות. סוף ציטוט. אכן, נדשות הן המילים החוזרות ומדגישות את מהותו וערכו של יום הזיכרון. נדשות הן, אך אין כמותן לבטא את תחושת השכול ועוצמת הכאב אשר גם הזמן החולף אינו מקהה אותם. להפך, הוא מעצים את גודל האובדן של נערים ונערות שחלומותיהם ותקוותיהם אך החלו להתאבות, וכמה כולנו חסרים אותם. ציון 65 שנות קיום המדינה על הישגיה המרשימים רק מעצים את ההכרח והחובה להזכיר את אותם 23,085 חללי מערכות ישראל ובתוכם 1,030 חללי חיפה אשר נפלו על ביטחונה של המדינה. ואנו, משפחת השכול הישראלית אשר נולדה עם המדינה, ממשיכה היא לצערנו לצעוד עמה יד ביד, אך מהווה בסיס מוסרי לקיומה. משפחות יקרות, בעוד אנו מתרפקים על השלמות שהייתה וכואבים על מה שכבר לא יהיה, נמשיך ונישא כבכל שנה תפילה שכל אחד ואחד מאיתנו בדרכו שלו יצליח להאיר את נתיב חייו האישיים והמשפחתיים, לקום בכל יום ולהתקדם עוד קצת, לא להיסוג אחור, ושימצא לנו הכוח לנתב את הכאב והצער לעשייה, לשותפות
לנתינה ומציאת טעם בהמשך החיים. תודה למר זעירה. אני מזמין שנית את הרכב הסטודנטים לביצוע השיר עתה לי ארץ, מילים יורם תהרלב, לחן נורית הירש. קריאת שמות הנופלים מקרב קהילת האוניברסיטה על ידי הסטודנטים מור פינטו מהחוג לפסיכולוגיה וייעוץ והתפתחות האדם וטוב אלקיין מהפקולטה למשפטים, הקהל מתבקש לעמוד. ויסם אבוריש, רון אדלר, אלישה אוליאל, שלמה אופק, רונן אידלמן, שמואל אלדר, יונתן בגין, רפאל בובליל, ליאור בוקר, מרק ביאנו, דוד ביטמן, ג'לל ביסן, אנטולי ביריוקוב, עמוס בן דוד, יהודה בן זאב, צבי צביקה בן חור, שלומי בן חיים, אלי בן סימון, גד בר דוד, יהוקים ברקאי, דוד אריה ארי גבין, יצחק גליק, דניאל לואיס גרבר, אברהם דוד גרסי, ארז גרשטיין, חיים דואק, יצחק דורי, שמעון דיין, אלעד דן,
משה דנינו. מנחם הולנדר. שלמה הלפרין. דני הרן. יניב הרשקוביץ. אילן טויכר. אורן תמיר. מרק טקאץ'. מנחם יובל. דוד כהן. יהודית כהן. שאול כהנה. עמי להב. יהודה לופי. יצחק לכפלד. מאיר מינץ. יצחק מלינה. רחמים משיח. נביע מראי. טל נבו. חנוך עד. מורן עמית. אורי פז. אופק פיינבליט. בשיר קרה. מרדכי קולה. דוקטור יוחנן קומי. זאב קונשטט. חגי קושט. יעקב קליין. יצחק קליין. יעקב קלר. נתן קפלן. יוסף יוסי קריספל. דוד קשת. רוני רובינסקי. ניר רגב. עמוס רוט. אלחנן רז. אביאל רון. מאיר רחמים. אלכס שוורצמן. עמרי שחר. גלעד שטוקלמן. אלון שפטן. משה שמוקלר. אקי סמכוני. אילן חיים שפירה. איתי שרון. איתן שרון. יואב שרון. חובה תומר. נחמיה תמרי. יהי זכרם ברוך. אני מבקש מהקהל להמשיך לעמוד לקריאת קדיש על ידי מר דוד גליק. יצחק בנו היה סטודנט בחוג לכלכלה וסטטיסטיקה של האוניברסיטה. במלחמת יום הכיפורים שפרצה לפני 40 שנה, שירת יצחק בסיירת שריון והשתתף בקרבות הבלימה נגד המצרים בחזית סיני. הוא נפל ב-11 לאוקטובר 1973 במרדף אחרי יחידת קומנדו מצרית. התקדל והתקדש מרבה, ועל מה די ברא קירותי, וימליך מלכותי, ויצמח פורקנה, ויקרב משיחי. בחייכון ובאמחון ובחיי די כל בית ישראל, בגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יש מרבה מבורך לעולם ולעלמי עלמיה התברך, והשתבח והתפאר, והתרומם, והתנסה, והתאדר, והתעלה, והתעלה, שמי דקודשה, בריחו. לילה מכון בחטא, שירתה, תשבוחתה ונחמתה, דמירן בעלמה, ואמרו אמן. יש למר הבא מן שמיה, חיים וסובה וישועה ונחמה, ושזדויה ורפואה וגאולה, וסליחה וכפרה, ורווח והצלה, לנו ולכל עמו ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמיו, יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמן. תת אלוף חסון חסון נולד וגדל בדליית על כרמל. חסון התגייס בשנת 1981 לחטיבת גולני ומשם עבר לחיל המודיעין ומילא שורה של תפקידים בכירים בשדה ובמטה. במהלך שירותו הותר במספר צלשים. לפני כ-5 שנים נבחר על ידי נשיא המדינה והמרדכ"ל להתמנות לתפקיד המזכיר הצבאי לנשיא המדינה, והוא הקצין הדרוזי הראשון להתמנות לתפקיד זה. חסון הוא מוסמך אוניברסיטת חיפה במדעי המדינה, הוא נשוי ואב ל4. אני מתכבד להזמין את תת אלוף חסון חסון, מזכיר הצבאי לנשיא המדינה, לשאת דברים. בני המשפחות השכולות, נשיא האוניברסיטה מר עמוס שפירא, רקטור האוניברסיטה, פרופסור דוד פרג'י, חברי הנהלת האוניברסיטה, יושב ראש אגודת הסטודנטים, מר יוסי מזרחי, יושב ראש ארגון יד לבנים חיפה, מר יעקב זעירה, יושב ראש יד לבנים הדרוזים, מר אמן נסרדין, חברי הסגל, סטודנטים יקרים, אורחים, קהל נכבד. אני עומד כאן היום כדי להוקיר את יקיריכם, חללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה,
יקריכם אינם מלח הארץ, הטובים בבנינו. מדינת ישראל גדלה מאז הקמתה, בנות ובנים שהצעידו אותה להישגים חסרי תקדים בכל קנה מידה. ישראל, המעטה בעמים, הקטנה בשטחים, הדלה במים, ועמה לבדו ישכון, הפתיעה את העולם והייתה למדינה למופת. ביכולתה הביטחונית, בכושרה הכלכלי, ברמתה המדעית ובצבאה שהוא צבא עם ערכי ואיכותי. נשיא המדינה שמעון פרס אמר, ישראל היא ארץ של עליות וצהל משמש ככור ההיתוך שלהן. צהל יוצר קשרי ראות בין כל חלקי העם. מדינת ישראל הינה גם מעצמת הייטק, מובילה בתחום החקלאי, יצרנית של זוכי פרס נובל. למדינת ישראל כישרון נדיר להתחדש, להפתיע, לאגור יכולות ולהתקדם ביצירתיות. במשך 65 שנות קיום נאלצה ישראל ללחם 7 מלחמות. לא חיפשנו מלחמות, הן נכפו עלינו, אבל משהותקפנו לא ניתנה לנו רשות להפסיד אפילו אחת מהן. צהל עמד במבחנים קשים מנסו. לתוקפים היה יתרון מספרי, וצהל גבר עליהם ביתרון האנושי. התוצאות המזהירות של צהל עמדו בניגוד גמור לאמצעים המוגבלים שהיו בידינו. גבירותם יוצאת הדופן של הבנים שלכם היא זו שהכריעה את המערכות. זו גבורה שהעניקה אומץ לעמנו לצפות פני הבאות, לא להיבהל מהאויב ולא להפסיק לבנות. ראש הממשלה לשעבר דוד בן גוריון אמר שצהל הוא הנס הגדול שקרה לישראל. לחלליו חלק משמעותי בנס זה. משפחות יקרות, הבנים והבנות שלכם שאינם איתנו הם שאפשרו לנו היום לעמוד כאן איתכם, להודות ולהתגאות על המדינה הנפלאה שיש לנו. התודה באה ממעמקי ההיסטוריה לילדים שאינם, ולכם שגידלתם אותם, שחינכתם אותם למה שהיו עד הרגע האחרון. בשנים האחרונות העולם השתנה. איננו חיים עוד מהאדמה, אלא מהמדע ומההייטק. ישראל הקטנה וחסרת המים מייצאת מוצרי חקלאות לרוסיה הגדולה, שבשטחה נמצאים 20% מהמים המתוקים על פני כדור הארץ. בזכות אמצעי התקשורת ובראשם האינטרנט והרשתות החברתיות, אין עוד גבולות בין המדינות ואין עוד משמעות למרחק. העולם גם הפך גלובלי. הכלכלה הפכה עולמית, ובביטחון קבוצות טרור מאיימות על אזרחים בכל פינה בעולם. ישראל התאימה את עצמה בצורה טובה לשינויים, אך אל לנו לנוח על זרי הדפנה. עלינו להמשיך פעילותנו ולנצל את היתרונות שהתברכנו מהם. ההישגים של מדינת ישראל הפכו אותה לאי בתוך אוקיינוס סוער וגועש. מגמה זו התגברה ביתר שאת מאז פרוץ טלטלת העמים שבאזורנו. למעשה, טלטלה זו מורכבת משלושה עימותים: דת מול דת, מבוגרים מול צעירים, ומיעוט שנמצא מעל קו העוני מול רוב שנמצא מתחת לקו העוני. האירועים הללו יוצרים לישראל מציאות חדשה ומאתגרת. מולה אנו נדרשים לפעול בתעוזה וביצירתיות ולשמר את יתרוננו האיכותי, המשאב האנושי. במיוחד עלינו להמשיך ולטפח את צבאנו. צבא חזק ואיכותי, בעל יכולת להתמודד עם האיומים הניצבים בפנינו. כדי לעשות זאת, עלינו לפעול לגיוס מרבי של טובי בנינו. עלינו לפעול לגיוס הבנות והבנים שימשיכו את פועלם של דור המפקדים והלוחמים האמיץ הפועל כיום.
חשוב לזכור שצהל הוא גם חממת הייטק, חוד החנית של הפיתוחים הטכנולוגיים והמדעיים הישראלים, אשר שינו את פני העולם. בני העדה הדרוזית, עליה אני נמנה, אינם דוגמה בולטת להשתלבות מעוררת הערכה בצבא ולתרומה משמעותית לחוסנה של המדינה. עוד בטרם הקמת המדינה, בימי ההגנה, קיבלה העדה הדרוזית החלטה אסטרטגית שלא הייתה מובנת מאליה כלל וכלל וכלל. הם בחרו לעמוד לצד מיעוט אחיהם היהודים וללחם מולם מול מיליוני האויבים שרצו בהשמדתם והתנגדו להקמתה של מדינת ישראל. ברית זו המשיכה גם לאחר הקמת המדינה והקמתו של צה"ל. כשבני העדה הדרוזית נטלו ועודם נוטלים חלק משמעותי בהגנה על ביטחונה של ארצנו היקרה ובחיזוק עוצמתה. לפני 57 שנים, במאי 1956, לאחר שפנו מנהיגי העדה הדרוזית בישראל לראש הממשלה דוד בן גוריון, אושל לכלול את בני העדה בחוק שירות הביטחון. במחזור הראשון גויסו כ-30 חיילים. כיום משרתים בצה"ל בכל היחידות, בשירות סדיר ובמילואים, למעלה מ-10,000 קצינים וחיילים דרוזים. אחוז הגיוס מקרב בני העדה גבוה מממוצע ארצי, ועומד על למעלה מ-80%, כמו גם אחוז הגיוס הגבוה ליחידות השדה וליחידות הלוחמות. לבני העדה הוענקו 160 צל"שים ועיטורים, מתוכם 35 בצה"ל. רק במלחמת לבנון השנייה הוענקו 8 צל"שים. לצד הלחימה המשותפת כתף אל כתף, איבדה העדה מאוד מבניה הטובים ביותר במערכות ישראל ובפעולות האיבה, לצד למעלה מ-1,000 נכי צה"ל. יום הזיכרון הוא יום קשה במיוחד לכלל אזרחי מדינת ישראל, יהודים, דרוזים, צ'רקסים, בדואים, נוצרים, מוסלמים, שתרמו ותורמים למען המדינה וביטחונה. זהו יום קשה במיוחד לכם, משפחות יקרות, שהגורל העמיס עליכם את הכבד שבמחירים, השכול. עלינו לזכור שכוחה של ישראל בא מעוצמת אמונותה. גדולתה באה מגבורת בניה. מדינת ישראל החלה מאפס והייתה למופת. ליקריכם חלק מכריע בהישגים הנדירים שהושגו. מאיתנו נדרש לחזור ולהדגיש את האמת. זה בזכותם. בכל ימות השנה, ובמיוחד ביום זה, אנו מבכים את נפילת הבנות והבנים ומתברכים במורשתם. משפחות יקרות, אנו מצדיעים לכם על שגידלתם גיבורים אמיתיים שבזכותם אנו יכולים היום לחלום בגדול. יהי זכרם ברוך. תודה לאלוף חסון חסון, לכבוד הוא לנו שאתה מצטרף אלינו לאירוע מכובד זה. להנחיית הזרים, אני מתכבד להזמין תחילה את מר עמוס שפירא, נשיא האוניברסיטה, בלווי מר יוסי מזרחי, יו"ר אגודת הסטודנטים, להניח את הזר, את זר הנהלת האוניברסיטה. אני מתכבד להזמין את הגברת רות דומיניק, גמלאית האוניברסיטה שעבדה במנהל תלמידים, להניח את זר המשפחות השכולות בקרב קהילת האוניברסיטה. בליווי נכדה אורן זייד שיתחיל ללמוד אצלנו בשנה הבאה, ועמית שפר, סטודנט בחוג לשירותי אנוש. רות היא אחותו של יצחק
לכפלד, שנפל בשישי ליוני 1967 מפגיעה תותח על טנק שהוא בדרכו לחלץ פצועים ביום השני למלחמת ששת הימים. אני מתכבד להזמין את חיה נחום ואת שירן שאולוב להניח זר אגודת הסטודנטים. לכבוד הוא לי באופן מיוחד להנחות מדי שנה את טקס מכובד זה. הרי אני בחרתי להיות ישראלי. אני לא דור שישי, לא שביעי, לא שמיני בארץ, אלא דור ראשון. אני באתי מארץ רווחה, ממדינת קליפורניה שבארצות הברית, והיום במדינה הזאת, גם בקליפורניה, ברחבי ארצות הברית וגם ברחבי העולם, דווקא באקדמיה שומעים את העלילה הזאת שחוזרת על עצמה, את הדיבה, שאין למפעל היפה הזה לגיטימציה. שאלו שנמסרו את נפשם, שאנחנו מנציחים אותם הים, לשווא מסרו את נפשם. אבל אנחנו כאן, כקהילייה אקדמית באוניברסיטת חיפה, אנחנו ההוכחה שהעלילה הזאת היא שקר וכזב. הרי האוניברסיטה שלנו מובילה דווקא בעניין החברתי. הישראליות המשותפת, המוזיאיקה הישראלית היפה שבתוכנו, היא ההוכחה שאפשר לבנות כאן במקום הזה במזרח התיכון מדינה שהיא גם מדינת לאום השייכת לעם היהודי וגם מדינה דמוקרטית השייכת לכל אזרחיה. אנחנו ההוכחה. לא שאנחנו הצלחנו בכל הדברים שאנחנו חייבים להשיג, לא שאין דברים שיש עלינו לתקן. אבל כמו שאמר מייסד הציונות, תיאודור הרצל, אם תרצו, אין זו אגדה. הקהל מתכבד ומתבקש לעמוד לשירת התקווה.
יום זיכרון משמעותי, חג עצמאות שמח, תם הטקס.